את האהבה לבורא, את המסירות בבית, את התפילה, אבא תשמור לי על בעלי 120 שנה. אמרה לי מישהי, אני מתגעגעת לבעלי לריב איתו. שאלתי אותה, למה את מתגעגעת? והיא אומרת, היינו רבים המון, אבל גם לריב אני צריכה עם מישהו. אבל הוא כנראה כבר היה עייף כבר. זה הריבים שלנו. תשמרו עליהם, בנות. חבל על הזמן, זה מתנות. זה מתנות, ותדעו לכם, אני לא רציתי לחשוב שזה יקרה בחיים. תמיד אמרתי יחד לגאולה. הרי אמרתי לכם בהרצאות תמיד, אני בגאולה רוצה להלביש לבעלי את הכתר, שמלאכי השרת ייתנו לי, אני מלבישה לו. זה אמרתי בכל ההרצאות, על כל הבמות. עכשיו שאלתי את הקדוש ברוך הוא, אבא, למי אני אלביש עכשיו את הכתר? הוא אומר לי. כל החיים הלבשת לבעלך, עכשיו תלבישי לי. ספרי לכל העולם עכשיו, שאת הכתר מלבישים לבורא עולם. כתר ייתנו לך השם אלוקינו, מלאכים המוני מעלה עם עמך ישראל, קבוצי מטה יחד. כולם קדושה לך יש עלישו. איך מלבישים כתר לבורא עולם? שאומרים לבעל, נשמה שלי. היה לי סיפור, אני לא יודעת אם סיפרתי לכם את זה. הייתה אישה שהיה לה חיים לא קלים. ואם סיפרתי, יש בטח כאלה שעוד לא שמעו וישמעו פעם שנייה. אמרתי לה, תגידי לי, אמרת לו פעם מילה טובה? היא אומרת לי, לא. לא מגיע לו. אמרתי לה, ואם לא מגיע לו, לפנים משורת הדין, תתני לו. א', אני לא מאמינה שיש בעל שלא מגיע לו מילה טובה. זה לא נכון, בנות. זה לא הסתכלות נכונה, זה שקר. אין כזה בעל, או שהוא מפרנס, או שהוא לוקח את הילדים בבוקר לחדר, או שאין אדם בעולם שלא עושה משהו אחד טוב בבית. איפה לדון לך בזכות? איך תדעים איזה בית הוא בא? אז מה את רוצה שאני אעשה? אמרתי, פעם הבאה שהוא צועק עליך, תגידי לו. רק מקליטה את זה לחברה טובה שהתחננה בפני שאני אקליט לה. אני מרגישה כל כך טוב. אבל אם קשה לך, את יכולה לשבת. אני לא צריכה לשבת, כיף לי לעמוד. למשתות אני אשתה בשביל לעשות את הברכה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איפה התחלתי? תזכירו לי רק איפה אני עומדת. יופי, כן. אמרתי לה פעם הבאה, כשהוא מתקיף, זאת אומרת לו, אבל למה אתה עושה לי את זה? לא אוהבת אותך. היא הסתכלה עליי, היא חשבה שהיא עוד רגע, אני חשבתי שהיא צריכה עוד מעט ולריאן. אמרתי לה, תעשי את זה, נשמה. הכנעה אחת לבורא עולם, אולי בחיים הוא לא קיבל טובה מאמא שלו. מילה טובה. טוב, נפרדתי ממנה, אמרתי לה, אני מתחנן בפניך, תעשי את זה. הגיע היום, וזה קרה. לא יודעת מה קרה, על מה שזה קרה, אבל זה קרה. על מה שזה קורה זה לא בעיה. היצר הרע דואג לנו לחומר טוב. הוא התחיל לצעוק, והיא אומרת פתאום, היא אומרת לצירה, את לא מבינה, זה היה השם יתברך, זה לא היה, אני אמרתי, מה אכפת לי מזה היה, אבל זה היה, את עמדת שם. ואני אומרת לו, תגיד לי נשמה, איך שאמרתי לו נשמה, הייתי הולך ליפול. למה אתה צועק עליי? הרי אני אוהבת אותך. היא אומרת, הוא החביר מת. הוא ברח מהבית. עזב את הבית והלך. היא אומרת עליי, התחיל לדפוק לה. מי יודע מה עשיתי? מי יודע מה קרה? אולי... אתה יודע, נכנס לנו לדמיונות בראש. יום חמישי בערב. יום שישי בצהריים היא פותחת מגירה של ארון. להוציא כביסה להתקלח. היא רואה קופסה אדומה גדולה. מה זה? הוא ידע כנראה שמשם המגירה שלה. היא פותחת שרשרת מזהב. אני ראיתי את השרשרת הזו, אני מעריכה אותה ב5,000 שקל. תגידו לי, הקמצן הזה, המגעיל הזה, השונא הזה, הצרכן הזה, איך אנחנו מכנות אותם? יש מילון? מישהי רוצה לחבר מילון? פתאום קנה ב5,000 שקל שרשרת מזהב. מאותו יום כל הבית הזה השתנה מהקצה לקצה. היה רעב למילה טובה. התקשרה יום אחד אישה, אמרתי לה, אני אומרים שאני קצת ספרדיה גם, אני לא יודעת.
אני אוהבת להגיד הרבה פעמים נשמה, כן נשמה, מה אני יכולה לעזור לך? נשמה פורצת בבחיות. אמרתי לה, מה קרה? נשמה, בחיים לא אמרו לי את המילה הזו. יש אנשים באו מבתים קשים. יש בעלים שבאו מבתים קשים. שראו הורים רבים ביניהם. לכן אני אומרת לכם, אל תריבו, למה הילדים שלכם ילכו הלאה. אז אם הילדים שלכם, עכשיו ישבנו בשבעה, שלא נשב יותר בעזרת השם, שבורא עולם יפדה את עצמו ואותנו בתוכו. הילדים ישבו ואמרו, אבא ואמא שלנו לא הרימו יד מעולם. 13 שיחיו גידלנו, ולא היו תקופות קלות, לא הרמנו יד על ילד. החינוך היה במבט. לפעמים גם לא דיברתי עם ילד. זה היה העונש היחידי שיכולתי לתת. וזה היה העונש הכי גדול שיכול להיות. כי הם אהבו אותנו אהבת נפש. אני הייתי בשבילם חברה. אבל דרך ארץ היה. מה היא אמרה לו? אני אוהבת אותך. יום אחד הייתי בהרצאה, לא יודעת, בצפון, 500 נשים ישבו. דיברתי מה זה שלום בית, מה זה הכנעה. כמה מישהי אומרת, הרבנית, אני לא מוכנה לקבל את מה שאת אומרת. אמרתי לה, קומי ממי. לפני כולם. מתי נתת פעם אחרונה לבעלך מילה טובה? היא הסמיקה והתיישבה. היא לא ענתה. לא היה לה מה לענות. למה הם עבדים שלנו? עבדים היינו לפרעה במצרים? הם משרתים? אנחנו חושבות מה זה לתת מילה טובה לבעל? אנחנו רוצות מילה טובה, תמיד אמרתי את זה. אישה עם מילה טובה אחת, ארוחת צהריים חצי שנה. אתה לא צריך לדאוג, בזמן יהיה לך ארוחה עם סכו"ם. זהב. אבל עליהם אנחנו לא חושבים. אבא, תודה רבה על הקנייה שקנית. גם בסוג ב'. אבא, תודה. על המאמץ שהתאמצת. תודה לך נשמה, תודה על הכל. הוא קילח לך את הילדים. אבא, תודה, איזה מאמץ, תודה רבה. אין, להגיד את המילה תודה, הם חיים מזה, הם נושמים מזה. הם צריכים כבוד. הרב לסטרי אומר, גבר חי מכבוד, אישה מהאוזן. בנות, אנחנו לא צריכות לחפש, ללכת רחוק מה השם רוצה, עבודת השם שלי. עבודת השם שלי זה מילה טובה לשני. ולמי? קודם להכי מה שקרוב אליי. הוא תמול ליד רב אושר, אז אני הולכת לציון, אסור, שנה שלמה אסור לבקש כלום, אבל אני באה ואומרת לו, אבא לי, הכל בסדר בבית, כמו שאתה רוצה, הכל מתנהל טוב. אומרת פרק תהילים, מדליקה נר והולכת הביתה. מילה טובה גם אחרי המוות, אפשר להגיד מילים טובות, הוא שומע. בטח שהוא שומע. הוא ביקש מהילדים, הבן שלי אומר שהוא שאל אותו יום אחד, אבא, כתבת צבא? הוא אמר לא. אבל עכשיו אני אומר לך, תכתוב. א', שתתחזקו ביראת שמיים, כי זה כל האדם, וב', אל תריבו ביניכם, שיהיה לי שקט בעולם העליון. זה מה שהוא אמר. לאחד הבנים, בתור בן שדיבר איתו גם. זה אחד הילדים שאיתו דיבר. זה הכל. היה לי שקט, לא דבר הרבה, לא, באמת לא דיבר הרבה. אולי לו את הסדר יום שלו ותיקין, כל בוקר רק מתיקין, הולך למקווה, מתפלל, כך, עושים סלט כזה ענק לכל בני הבית. פתאום הרבה פעם אמרתי לו, משולם, לא נעים לי שאני לא מכינה לך ארוחת בוקר, הוא אומר, עזבי, מספיק צהריים, בבוקר אני מכין. תאכלי, תהני את מהסלט שאני מכין. חבו את הסלט שלו, שהוא נסע לחול, כולם אמרו, מי יעשה עכשיו סלט? אני עשיתי, אבל זה לא כמו של אבא. איך אמרה לו רבקה ברגעים האחרונים שעמדה לידו, שתהיה בריאה? אבא, עשית הכל. מעבר למה שהיית צריך לעשות. תהיה רגוע ותהיה שמח. ואני אומרת לכם, לראות היום את הילדים בבית, את ההתחזקות, את ההתגברות, את העבודה, הכל בשביל אבא. כולם מדליקים נרות, ואומרים את הקדישים, ומתעלים. זאת קיבלה לעצמה את זה לכבוד, אמירה לא מצלצלת, אומרת, אמא קיבלתי אליי לכבוד, נשמעת ואת זה ואת זה. כל אחד מקבל קבלות. זה הכיף, זה היופי, זה ההמשכיות. וכשיוסלה אמר לי, כשאמא נפטרה, הוא אמר לי, אמא נגמר הכיבוד הורים שלך, אני מקנא בך, אמרתי לו, זה רק עכשיו התחיל, יוסלה. כי כשאמא הייתה פה, מה שעשיתי, השתדלתי, אבל עכשיו אני חייבת לה, כי למעלה ולמעלה, עולים מעלה, בנות למעלה, הם עולים מעלה, הם מתעלים, כל הזמן מתעלים. אם אנחנו לא בדרך הנכונה, עוצרים אותם. אז אני עושה את הכל לכבוד אבא, לכבוד אמא, לכבוד רבושה, לכבוד בורא עולם, ועכשיו גם לכבוד בעלי. עכשיו בורא עולם השאיר אותי איתו. מה ילדים שיעור בריאה? זאת הדרך אל הפסגה.
אנחנו משיטות את הספינות שלנו עם בני ביתנו לחוף מבטחים. ועכשיו הגיע זמן הגאולה שלנו בנות, עכשיו זה אנשים להתחזק. יותר מילים טובות, יותר תודה רבה. אני יודעת שהשיר הזה של התודה לבורא עולם הוא ענק, אבל אני רוצה בורא עולם, רוצה כל מה שאני אגיד תודה רבה לבעלי. זה גם מקרב לבבות התודה. לפעמים זה נראה לנו ככה, מובן מאליו, הוא עושה שוק, הוא מביא את השוק הביתה, זה מובן מאליו. לא, תודה רבה אבא. איך טרחת, איך סחפת את זה? מילה טובה, אפילו לחמות, כמה שזה קשה. לא תמיד זה כל כך קשה, גם אני חמות. יש לי קלות שהן יותר מבנות, ושאמרתי את זה בשבעה, הבת שלי נעלבה, אמרתי לה, טוב, למה את נעלבת? צריכה לשמוח. שהקלות והבנות, אמרתי לה כל... הבנות שלי הגדולות, הן הרי חסידות גור, אחת בבית שמש, אחת באשדוד. מי הם ומטה, זה כבר חבר'ה שנולדו צרבושר, זה כבר משהו אחר. אז בשבעה שישבנו והם ראו איך שכל אחת נכנסת, וכל אחת אני שמחה איתה. עכשיו, כל אחת שנכנסה אמרתי בקרוב שיהיה לך ילדים, אתה בקרוב שיהיה לך נחת, לך שהילד יחזור בתשובה שלמה. כל אחת אמרתי משהו אחר. אז טוב, אלא אמרתי, אמא, תגידי, מאיפה את יודעת כל אחת מה יש לה ומה היא? אמרתי לה, טוב, אלא, אני חרשתי איתם שנים. זה הכל בנות שלי, זה בנות שגדלתי איתם. הגיעה לרבקה לגליל, לרבקה לגליל, לא על אף אחד איבדה 2 ילדים. את הבן הקטן שלה 4.5 שנים ליוויתי מהרגע שהוא נולד, קראו לי ביקור חולים אלה. אז הכל בנות שהלכתי איתם, הגיעו מבית שמן באשדוד, הגיעו מחוץ לארץ, אתם לא מבינים מה שהגיעו. אנשים וטלפונים, הם נורא התרגשו, הם אמרו לי אחר כך, הבנות שלי הגדולות, אמא, אנחנו לא יודעות, אנחנו ראינו דבר שלא ראינו בחיים. מה, עכשיו, באמת בכזה מקום את נמצאת? איפה אני נמצאת? אמרתי להם, בתוך עמי אנוכי יושבת. את החי אנוכי מבקש, אמר הלב שמחה מגור. אם אין אצלך את המציאות של את החי אנוכי מבקש, שאכפת לי מהשכנה, שאכפת לי שאני רואה חלילה וחש שילד ירד מהדרך, ואני לא חלילה מדברת לשון הרע, אלא אני תופכת לה על שכם ואומרת, אתה תראי אור גדול. השבוע הייתי בתל אביב במשפחה מדהימה, ששני בנים שלהם ירדו מהדרך. זה קצת משפחה קרובה אלינו, ולא ידעתי שאחד הבנים היה בבית, אבל הוא ידע שאני באתי, אז הוא הגיע. אמרתי לו, מתוק, מה שלומך? נסיך החלומות של בורא עולם, איזה ילד מדהים אתה, איך הוא אוהב אותך. מה הוא עונה לי? מי אמר לך שהוא אוהב אותי? למה אני לא מרגיש שהוא אוהב אותי? אמרתי לו, זה היצר הרע אומר לך את זה. הכיפה שלך לא מעניינת אותו, אז זה בלי כיפה הוא לא אוהב אותך? מצידי, ירצה ילביש לך כיפה, לא ירצה להשאיר את זה בחנות. הוא אוהב אותך. עמדתי, דיברתי איתם כמה דקות, אחר כך פניתי לאבא. אמרתי לו, כבודו, תהיה שמח, אני אומרת לך, יהיה לך נחת מהילדים האלה, שאתה בחיים שלך לא חולם. ולא טעיתי, כל מה שאמרתי עד היום לבנות, הכל יתקיים. רבו שפעם אמר לי, תברכי, זה יתקיים. ולא באתי להגיד, אני יכולה לברך, אני רבנית גדולה. כי כשראיתי אותו, ראיתי את השכינה על הראש שלו, בלי הכיפה. הסברתי לכם מה אמרתי לסרוליק שלי יום אחד. אמרתי לו, איך השם אוהב אותך, אני קנה בך, אפילו את הכיפה הוא הוריד לך, שלא יהיה מחיצה בינך לבינו. אז הוא הוציא את הכיפה והלביש. הלכתי איתו ברחוב לקנות לו את הג'ינסים, הוא אמר לי, אמא, את לא מתביישת איתי? אמרתי, ישראל, כי אתה לא מתבייש איתי? אתה גדול ממני. הוא אמר לי, אני יודע שהשם אוהב אותי, אמא. אמרתי, גם אני יודעת את זה. אני לא מתרגשת היום מהצניעות שלהם. אני אומרת לבורא עולם, זה שלך, אתה תלביש אותם, לא יעזור לך. זה הבנות שלך, אתה תלביש, הם לא יתלבשו לבד. אתה, הלבשת אותי? מה ההבדל ביני לבינה? ואם נולדתי אצל אבא והיא נולדה אצל אבא שלה, גם אבא שלה היה בהר סיני, ואני הולכת ברחוב ומלבישה אנשים. אומרת לבורא עולם, תלביש אותו, תלביש אותו, תלביש אותו, תקרב אותו, תחבק אותו, תנשק אותו, תעשה שלום בבתים. מה? מה, אני באה מהגדלות שלי? שאני יושבת על הבמה? מה קרה? בנות, אם אנחנו יהיה לנו קו זכות על יהודים, הגאולה תבוא. אני אומרת לכם, זה הדבר היחידי שהביא את הגאולה. תשכחו מהכל. הכל טוב, הצניעות במקום הראשון, והלימוד תורה והתהילים והכל. הכבוד, הכף, זכות ואהבת ישראל אמיתית, זה יביא את הגאולה. הוא רוצה להביא את הגאולה, אבל איך הוא יביא את הגאולה? למי הוא יביא אותה? למה מסתכלים עליהם אומרים, למה? הם תינוקות שנשבו. שולמית אלוני
שמעתם עליה בטח. תמיד אמרתי לעצמי, בא לי לשבת איתה לאיזה שיחה. דרך אגב, יש לה נכד חסיד ברסלב, חזר בתשובה. כן, כן, כן. לא הבן, הנכד. גם הבן כבר, עוד יותר טוב, מזל טוב. לכן היא הפסיקה לדבר על החרדים המתוקה. שובי, שובי לשולמית. שובי, שובי ונחזה בך. טומי לפיד. עבר שואה, בנות. הוא היה ילד בן 6, הוא ראה את אבא שלו, שרוצחים אותו לנגד עיניו. מה אתם רוצים, שואב יהודים? יום אחד הוא אמר לרב אייכלר, אני לא יודע, הרב אייכלר, מה אתה רוצה? אני לא שונא חרדים בכלל. אני רק רוצה שיקשיבו לי. מה אתם חושבות? זה מה שהוא רצה. אם היה מישהו בא ואומר, בוא, שב איתי, אני רוצה לשבת איתך. והיה אומר לו, אבא שלי, זה לא יעזור לך, חילוני, לא חילוני, אתה בן מלך. הוא היה משתנה, אין היום מי שיבוא וישב ויגיד להם, אחינו היקרים, בואו. למה אני יכולה לחבק אותם? כולכם יכולות לחבק אותם. קודם תתפללו עליהם, אל תחבקו, קודם תתפללו. קודם תכירו שכל זמן שעם ישראל לא הגיע לגאולה, אנחנו צריכים כל אחד מאיתנו לחזור בתשובה בנקודה שלו. בכבוד לחמות, מה? בכבוד לגיסות. יש לי גיסה אחת, אחות של בעלי, שתחיה עד 120 שנים. מה היא אומרת לי? סירה, השבעה שישבתי איתכם, שינתה לי את כל התפוסה למשפחה. אמרתי, אוי ואבוי שהיינו צריכים לשבת שבעה בשביל לשנות תפוסות. לא, אין לי טענות לאף אחד, אני אוהבת אותה. היא יקרה לי מאוד. זה אנחנו. אם לא רב אושר שחינך אותי. אם לא רב אושר זה צה"ל, הצדיק הקדוש והטהור הזה שבנה לי את החיים, לבנה על לבנה. שלימד אותי לחיות שהרחוב זה הראי שלי. שלימד אותי לאהוב כל יהודי. לדון לכף זכות כל יהודי. איפה הייתי היום? אני חייבת לו את כל החיים שלי. לא רק לי. הבנות יצאו, ביום שני שעבר 400 נשים היו. בלי עין הרע, כן, הרבו, שלא תחסר כבר אף אחד שם יותר. הם יצאו, אמרו, הרבנית, באו לפה מרצים, ריסקו אותנו, שברו אותנו, אמרו, בגללכם כל האסונות האלה. את הוצאת אותנו היום חדשות. כמה אהבה נתתי להם. באמצע ההרצאה התחלתי לשיר להם. מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. למה אתם עצובות? משמחה דורית התעורר, אמרתי להם. התחלתי לשיר מצווה גדולה, וכולם איתי, ואני ב30. הרשתי לעצמי. להיות בשמחה וכל הבנות רקדו. דורית התעוררה בבוקר. התקשרו אליי ב10, התעוררה. ממה מתעוררים? לא, מתעוררים מכף זכות. מתעוררים מלראות נקודה טובה בשני. וקודם כל זה בבעל. מתעוררים מלראות איך השם מחכה לנו מהבוקר שאתם קמות. על הכוס תה הראשון תגידי אבא לבוקר טוב מתוק. חיים שלי, אתה אין לי את אף אחד חוץ ממך. אתה בשבילי הכל. שירה שירים. רב אושר ביקש. הוא מאוד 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 ביקש שאפשר להגיד כל יום פרק אחד משיר השירים, אפילו 2 הוא אמר. כמה זה מקרב. ליבבתיני אחותי קלה. ממעונות עריות מהרי נמרים. לפעמים יש לנו חיים שזה מעונות עריות וגוב עריות. נכון, קשה, קשיים ילדים. מה? אבל ליבבתיני אחותי קלה. אחר כך יהיה כה אמר השם זכרתי לך. זה הדרך לגאולה, אין דרך אחרת. אנשים פחדו לראות אותי. מה, ב30? אז בא, תראינה, אם אני הייתי יודעת מה הולך לקרוא, לא הייתי לוקח את ההרצאות, היה לי 4 הרצאות בחנוכה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הכין לי את ההרצאות, קרה מה שקרה, ואמר עכשיו תראי, רק קמתי מהשבעה, היה לי 4 הרצאות. רבנית. אליכין, בנות לא ידעו מה שקרה. הרבנית, מה שלום בעלך? דרך אגב, מתקשרים אליי עד היום, כמעט כל יום טלפונים. משולם נמצא? תגידי, הם לא יודעים, יד שרה, החזרנו להם יומיים אחרי זה את הכל. מדברים מיד שרה. משולם נמצא? אמרתי לה, כן. בגן עדן. לא נעים לי, אמרתי, תגידי לי, ביד שרה לא מעדכנים אתכם? מקופת חולים התקשרו אליי. דיאטטנית. משולם נמצא?
אמרתי לה, כן, בגן עדן. משתתף בצערך. אנשים מתקשרים. התקשר בן אדם שהוא היה מוכר לו, היה לו כאלה כתבים, הוא היה מוכר לו. שונום נמצא, זה מין הרגשה כזאת, כי באמת לא כל העולם יודע מה. הלכנו עם רמקולים להודיע את זה. בנות, הוא נמצא. הרוח שלו נמצאת, המעשים שלו נמצאים. אהבת ישראל שלו נמצאת. השקט שלו שלא הזיק לזבוב. הכבוד שנתן לכל יהודי. בשנה האחרונה הוא מסכן לא יכל ללמוד כי הוא כבר לא ראה לעין, פגעו לו בעין. והוא לא יכל מסכן ללמוד, ותפילה הוא התפלל בעל פה. אבל ללמוד הוא לא יכול, אז הוא ישב בגינה והוא ניקה את הגינה וגדע אותה ועשה גינה כזו יפה. אז כל השכנים אומרים, הרבנית, כמה הוא חסר לנו בגינה? הוא אמר, כי האדם עץ השדה, אם לא בתורה אני יכול ללמוד. אז הוא היה איש ספר. איש ספר! היה שווה ולומד, תנצלו כל רגע. שאתה יכול ללמוד, תלמד, תוכל לעשות מצוות, מעשים טובים, תעשי. תרוצי, תעזרי. את קונה, יש לך שכנה, ילדה. אולי את צריכה שאני אקנה לך משהו במכולת. בואי, אני אקנה לך גם. בואי, מה את צריכה? תני לי רשימה, אני אקנה גם לך. בנות, תמלאו את הימים. כי באמת, עם זה אנחנו הולכים. אבל ביום, יום תהיינה שמחות. שזכיתם להיות בנות מלך נסיכות. שזכיתם בעזרת השם להיות קרובות לקדוש ברוך הוא. אל תפחדו מכלום. הבוטח בהשם חסד יסובבנו, הקדוש ברוך הוא שומר אמונים. אני אומרת לכם מניסיוני. הוא כזה צדיק הקדוש ברוך הוא. הוא כזה אבא, הוא כזה אוהב, אבל הוא כל כך כואב לו שאנחנו לא בוטחים בו מספיק. לא מאמינים בו. אצלו בעיה לתת לכם את הלוטו. אתם רוצות לוטו? אתם צריכות כסף? הנה ברגע אחד, דווקא היום מישהו בבוקר ילווה לו סכום אדיר של כסף, שהסכום הזה ילך. אפשר להסביר דברים כאלה? ושם המתיקות, שם יש אהבת בורא. שם זה לא לראות, אוף, איך זה קרה לי. אני במילה ראשונה אמרתי לו, מה, הלכת עם כסף? והמיקי אומר, תראה, לדקה קודם בן אדם נתן לי את הכסף. עמדתי וטבלתי והסתכלתי על החליפה ובתוך שנייה אחת. ערף עין. כל החיים זה ערף עין. בא מישהו, לוקח את החליפה והולך. תכעס עליו. איך אמר הרב נחום הכהן, הוא עמד יד ביקור חולים וציפור עשתה לו על הראש, על הכובע. אז הוא הוריד את הכובע ואמר, ציפור, ציפור, אני ארביץ לך? לא. עשית מה שהשם אמר לך לעשות. בנות, לחיות עם השם זה לא לדבר ממנו. עד שהכרתי את רבי ומורי, דיברתי ממנו. מרגע שהכרתי אותו, התחלתי לחיות אותו. ביום, פללו עליי, אני עדיין צריכה הרבה להתחזק. להאמין, כי כשאתה חלש גופנית, גם הנפש אתה תחלש. ואתה צריך להתחזק ולהאמין, אבל באמת, יש רגעים שאני אומרת לעצמי, טוב, במילא אני בידיים שלך, אז תינוק בעגלה, מה חסר? לא חסר שום דבר. ועם זה להמשיך ללכת, וזאת תהיה הגאולה. אז אם הלכתם ככה, אתם מוכנות לגאולה. מה יש טענות אליכם? מגדלות, די להם שמגדלות את בניהם, מצילות אותנו מהחטא. מה אתם צריכות יותר מזה? כך רק מוסר השכל את כל התורה, בפרט את פרשת בראשית, את כל ספר בראשית, ותראינה כמה מוסר השכל יש ללמוד. כמה צריכים לשמור על הפה. כמה להגיד אמן על כל ברכה. לא להיות חכמה. באים לבית חולים לבקר אותך אחרי לידה, יא מזל טוב, יאללה, שנה הבאה עוד הפעם. תזהרי ממני. שלא תגידי להגידי את זה. תזהרי ממני. תגידי אמן, מה אכפת לך? הייתי באומן עם חברה טובה שלי. יש שם האישה, זה נחמדה אחת שמברכת. היא אמרה לה, את עכשיו נוסעת לארץ, מתעברת עם בן צדיק, אמרה, מה? אני מבוגרת כבר. אני בת 45. היא אומרת לה, מותק לא יעזור לך, את הולכת לארץ, מתעברת עם בן זכר, משהי. קוקו, נו, מה יודעת שהיא מדברת? באה לארץ, התעברה עם בן זכר, כן, וילדה אותו, ברוך השם. מה בן אדם, מי שואל אותך? אנחנו נשים עושות חשבונות. קשה לי עכשיו, לא קשה לי עכשיו, מתחכמים. איך אני מבינה אתכם, אבל בנות, אתם מה זה מדהימות ומקסימות, וזה כל כך לא פשוט. התקשרה אל האישה עם 9 ילדים. היא אומרת לי, הרבנית, תצילי אותי, מה קרה? בעלי אומר, אין לו יותר כוח, אבל איך מה אני אגיד? השם נותן, אסור להגיד אין כוח. גם על כזה ריב, גם על זה יש ריבים בבתים. בנות, מה שאנחנו מסוגלות לעשות, אף אחד לא מסוגל לעשות. התפילה והקשר שלי לבורא עולם בשקט, בסודיות. תמיד אמרה לי, הייתה איזו אישה שתמיד ברכה אותי, שהשם ממלא את משאלות ליבך הכמוסות. נכון שיש לנו משאלות לב כמוסות?
לא הבעל צריך לדעת אותם, לא הילדים, לא החתנים, לא הקלות. את ובורא עולם גנאו לך אותי קלה. אבל המתוק שלי, כך וכך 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 וכך, ביני לבינך, סוד אל תספר לאף אחד. תיצרו לכם את הקשר הזה של הייחודיות הזאת, כי באמת רק אותו יש לנו. יש לנו הכל מסביב, ובעלים ומשפחות והכל, אבל בנות, זה לא לתכלית שלי. להמשכיות שלי זה רק בורא עולם, ותהיינה שמחות. מה, השם ייתן לנו את הכוח לשמוח ולשמח, כי אם אני לא שמחה אני גם לא משמחת. אם אני שמחה אני אוכל לשמח את השני. בעל שרואה אישה שמחה, או שהוא אומר קרה לה משהו פתאום, מה פתאום שמחה, הוא נבהל. ואם בטבע שלה היא שמחה אז הוא זכה. יש בעלים שזכו, ויש נשים שזכו. אבל אני אומרת, כולנו זכינו. כל אחת קיבלה את הניסיונות, כמה כוח, ואת הניסיונות עם הכוח. תדענה לכם בנות, אני אומרת לכם, אני הייתי באה לרב אושר, הוא היה יושב, ידעתי שהוא מרגיש לו טוב, היה לו, הוא סבל מהרגליים, הוא סבל מה... אמרתי, רב אושר, מה שלומך? אמר לי, מצוין. כי הוא רצה שאני אמשיך עם זה. וככה אני הייתי באה אליו, אתם לא מבינות, במצבים לא פשוטים. הוא אמר לי, מה נשמע? והוא כך פתח זוג עיניים חריפות. אמרתי לו, מצוין. או, את זה רציתי לשמוע. פחדתי ממנו מאוד. היום אני פוחדת עוד יותר. כמה שפחדתי אז, היום אני פוחדת עוד יותר. כי היום הוא לא מוותר. בנות, הגאולה פה. אני אומרת לכם את האמת, זה לא סתם מה שקורה היום. צדיקים פחדו להיות בדור הזה. ואמרו את זה לרב אושר. אמרו לו, רב אושר, הצדיקים אמרו לו, יהיה להם גם אורות, לא רק איסורים. הם אמרו לא הם ולא שכרם, רב אושר אמר, ואושר אומר הם ושכרם. הוא נלחם להביא את הגאולה לעם ישראל. ואני אומרת לכם, שהגאולה בוא תבוא לא תאחר ביום, וזה יהיה... אמרתי, הייתי שם באלגנט, אמרתי לה, מותק, המשיח יבוא, תעמדי פה ותמכרי למישהי את החולצות שלך, והמשיח יתגלה באותו רגע. הוא לא מחכה בנות, זה יהיה סך הדעת. כי זה לא ייתכן שבורא עולם מייסר, לא. יש ויריצו מן הבור. שמגיע מקץ, קץ עם לחושך, מגיע ויריצו מן הבור, ואנחנו מגיעים לאור השני כדוגמתו. אבל זה צריך להיות קודם אצלך בבור שלך, בבית שלך. למה רק פנים? מה נשמע? תראי את הבנות, מה נשמע? לא טוב, קשה. קשה, חיים לא קלים. מישהו אומרת לי היום עולם אכזר, אמרתי, מה? איך את אומרת מילים כאלה על בורא עולם? בורא עולם ברא עולם אכזר. בורא עולם ברא עולם יפה תואר. אני אמרתי לכם שאני נסעתי אז לשדה התעופה עם הנהג המוסלמי בלונדון. הייתי עם נחמקה באוטו, הוא היה לפני החתונה שלו. והוא ראה שהוא לחוץ. באמת היינו אמורים להפסיד את הטיסה. אז הפסדנו, מה לאל חסר טיסות, מחכים עוד שעה, שעתיים יש טיסה. עוד 7 שעות, מה משנה, טיסה יש תמיד. והוא אומר לבן שלי, תגיד לי, אני לא מאמין עליך. אני רואה שאתה לא רגוע, אמר לו באנגלית, אני רואה שאתה לא רגוע. אבל זה לא מתאים לך, אתה יהודי, דתי, הוא אומר לו עם זקן, מה זה? אז הוא התחיל להגיד פתאום, גד, באנגלית הוא אמר, השם ברא עולם יפה, מתוכנן לפי דקות, כך הוא אומר. ואנחנו מחתימים אותו. אני רוצה לומר לכם, יש לי חברה שיש לה גויה שעובדת אצלה בבית. בנות, אני הזדעזעתי, בשבוע שעבר הייתי אצלה. כתוב שהגויים עומדים לחזור בתשובה, לזרוק את הפסילים ולהכתיר את הקדוש ברוך הוא בכתר מלוכה. אם אנחנו לא נחזור בתשובה, הם יחזרו לפנינו. מה היא אומרת לי? היא אומרת לי באנגלית שאני באה לכותל, היא הולכת לכותל. The first I say for Hashem, thank you. דבר ראשון, אני אומרת לו תודה. תודה על בעלי. היא אומרת בעלה, אומר לה, תלכי כל יום לכותל. מה שאת הולכת לכותל טוב לי. גויים! לא יודעת, אולי סבתא שלה הייתה יהודיה, אני כבר לא יודעת מה להגיד לכם. בקיצור, היא רואה את חברה שלי, אומרת ככה ברייס, היה שם בלגן בבית. היא באה ואומרת לה, give your בלגן for God. תני את הבלגן שלך להשם. אז ישבתי איתה ודיברתי איתה, אמרתי לה, תגיד לי, מה, איך הגעת לזה? היא אומרת, אני לא יודעת, בפרס, היא אומרת, קודם כל צריכים להגיד תמיד תודה רבה, זה לא יפה לבוא לבקש בלי שאומרים תודה. אז אני אומרת, היא אומרת לי, בעלי השתנה מהקצה לקצה. כי קודם באתי להגיד תודה על מה שהוא עושה לי,
ואז אמרתי לה, השם, אולי אתה יכול לעשות איתי חסד ולראות שהוא קצת ישתנה, כי מאוד קשה לי. היא אומרת לי, השם רק טוב עושה, הוא ברא עולם יפה. גויה, בנות, נו באמת. נתנה לי מוסר השכל בשבוע שעבר ביום חמישי, חבל על הזמן. היינו בשוק, אמרתי, זה נכון מה אני שומעת? הייתי עם חברה שלי, היינו בהלם. והיא מדברת, היא אומרת, כן. מה היא אומרת לי? He's a big doctor. הוא רופא גדול. He know all. היא אומרת, את לא צריכה לרופאים, תלכי אליו, תראי איך הוא ייתן לך הכל. הכל מה שאני מבקשת ממנו נותן לי, אתם צריכות לראות אותה, אני אומרת לכם בנות, הנה, הרצתה לי שם הרצאה באמונה, אמרתי, כן, תשמעי, ותדעי שאין לך אמונה, כן. גויה מלמדת אותך. כבר היה לי כמה מקרים שגויים לימדו אותי, אני אומרת לכם, זה גויים, מה זה לימדו? בורא עולם, מדבר דרכם. חסידי אומות העולם, היא בטח חסידת אומות העולם, ככה? היא אומרת שהחיים שלה השתנו מהקצה לקצה, היא אומרת, בעלה התהפך, הכל התהפך. והיא אומרת, זה תורת לב, היא הולכת, היא עוזרת אנשים, אז מה? אז אני צריכה שגויה תגידי להגיד תודה רבה להשם, שאת באה לכותל. יש נשים באות, בוכות. שמעתי מישהי פעם אומרת לאחת, תגידי לי, את אוהבת שהילדים שלך בוכים לך? אז היא נשארה ככה לעמוד, היא הפסיקה לה לבכות, היא אומרת לה, היא הפסיקה לדבר, היא אומרת לה, לא. אז היא אומרת, אז למה את בוכה להשם? הוא לא אוהב שאת בוכה. דברי איתו! אני אגיד לכם את האמת, רבי שהוא כל כך הרבה דיבר איתי על הבכי. אני חושבת שמההתעלות שלי, עשיתי לבעלי הרבה יותר נחת מה שמהבכי. ואחותי, שתהיה בריאה, יש ספר יערות דבש, מישהי מכירה את הספר הזה? של רבי יונתן אייבשיץ. הוא כותב שם מכתב. אני ממליצה שאף אחד לא תצטרך, אל תקראו את זה, לא צריך. הוא כותב לגיסתו שהתאלמנה מבעלה, והשאיר אותה בית עם ילדים. מכתב שמתפרס על 3 עמודים. הוא אומר לה, אחותי, גיסתי היקרה, שתדעי לך, שמבחינתך עשית את הכל מה שיכלת, ובעלך נמצא במקום הכי טוב. וזה שחשבת שהוא היה לצידך כל החיים, זו הייתה הטעות שלך. הוא היה מציאות אלוקה, אבל בורא עולם היה לימינך. ואם את מדברת על הבכי של הפרידה, זה מנהג הגויים, כך הוא אומר, ומנהג בהמות. עד שלא ראיתי את זה בעיניים מתוך הספר, לא האמנתי כזה דבר. אז מה אנשים בוכים? בטח שאנשים בוכים, זה פרידה נוראה. אני לא מדברת חלילה על אנשים צעירות שהילדים בוכים. אבל רבו שכל כך עבד איתי הרבה על העניין של הבכי, על העניין של יש מתי לבכות. יש לבכות מהתרגשות, יש לבכות כשאתה בא לבקש באמת על צרגנות השכינה שכבר לא יכולים יותר, אבל לא על המסכנות שלך. אז כל דבר יש לך, בכל דבר יש לך מוסר השכל. בנות, ניקח את התכלית, איך אומרים, בואו ניקח את כל מה שדיברנו היום בערב. מה השם אלוקיך דורש ממך? מה השם רוצה מאיתנו?